יש. מה, יש שלום. וואי, את כולכן אני פגשתי. איזה קטע, כאילו גם עם פעם אחת. את כולכן פגשתי אי פעם. זה ממש קטע. לא? הדיוקים של השבח. אז אני נועם. כן, וזה הפרשת שבוע. בעזרת השם שאני אצליח להיות כמה שיותר נאמנה. ובתכלס, כאילו מה שאני עושה, אני קוראת את הפרשה, ואז אנחנו, כאילו קוראת את הדברים שבעיקר חשובים לי להביא היום, ואז אני אדבר כזה על המהלך שבעיניי נבנה בפרשה הזאת, ובא לי כזה להביא אותו לתשומת הלב. אז אנחנו בפרשת בעלותך. קודם כל, מישהי רוצה להגיד משהו או? מה פרשת שבוע? כן, פרשת בעלותך. כן, כן, כן. כן. אנחנו בפרשת בעלותך, ספר במדבר, ממש בהתחלה של ספר במדבר יחסית, ואנחנו נמצאים אחרי פרשת נשוא, שזו פרשה שבעיקר יש שם עניין של כל השבטים מביאים קורבן, אותו קורבן, והקורבן הזה חוזר על עצמו שוב ושוב, ושם יש את פרשת סוטת, כאילו את האיש הסוטה ונזיר, יש שם כל מיני עניינים בפרשת נשוא. ואנחנו עכשיו בפרשת בעלותך, ותמיד, לא, תמיד יש עניין בעיניי בפסוק האחרון של הפרשה הקודמת, שכמו מחבר אותנו לפרשה הנוכחית, אז זה ממש נחמד, כאילו להבין מאיפה אנחנו מגיעים, כי נכון שכל פרשה עומדת בפני עצמה, אבל גם בסוף זה 5 חומשי תורה, ויש כאן כאילו איזה ספר שלם, כן? שקוראים אותו, זה קצת כמו ספר עלילה, שאני כאילו צריכה להבין איפה אני מונחת כזה, אתם מבינות מה אני אומרת? או כזה מתחיל שבוע חדש, אז מה שעברתי בשבוע הקודם מלווה אותי עדיין, ומה שאני עוברת בשבוע החדש זה כמו המשכיות לתהליכים שכבר עברתי. שבוע קודם, לפני שנה, לפני שנתיים, כאילו, כל החיים, גלגולים קודמים, עניינים. אז פרשת נשוא נגמרת בפסוק, ובבוא משה אלוהי אל מועד לדבר איתו, וישמע את הקול מדבר אליו מעל הכפורת, אשר על ארון העדות, מבין שני הקרובים, וידבר אליו. עכשיו אני אקריא את פרשת בעלותך. את כל הפרשה? לא את כל הפרשה, יש קצת שאני מדלגת, אבל אנחנו, כאילו נבנה פה מהלך. אני אוהבת להביא את המהלך שיש בפרשה, סבבה? וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו 7 הנרות. ויעש כן אהרון אל מול פני המנורה, העלה נרותיה כאשר ציווה אדוני את משה, וזה מעשה המנורה. אז זה מעניין. עכשיו, כאילו, וזה מעשה המנורה, יש שם עוד המשך לפסוק, שזה מקשה זהב, ועד ירחה, כאילו, מה מעשה המנורה, איך היא בנויה, איך היא נראית ואיך עשו אותה. אבל אנחנו ניכנס למעשה המנורה בחיים שלנו, בפן הרוחני של מעשה המנורה. כאילו איך, מה זה המהלך הזה? הנרות על מול פני המנורה, וכשהוא מעלה את הנרות מול פני המנורה מאירים 7 נרות של המנורה. וכל מה שיבוא אחר כך זה מעשה המנורה. זאת אומרת, זה המעשה זה המעשים שמהדהד אהרון בעלותו את הנרות מול פני המנורה. אתם מבינות מה אני אומרת? והאדוות האלה מייצרות אירועים מסוימים יכול להיות, כמו צונאמי, כמו לא יודעת מה, גלים בים, אולי אפילו הופכת איזה ספינה, אולי איזו ספינה אחרת בכלל. כל הטלטלה הזאת היא מעוררת רצון לשמור אחד על השני, נרקם סיפור אהבה, כאילו יש כזה, למעשה אחד קטן שזרקתי אבן בים, יש אדוות מאוד גדולות ויש מעשים שנרקמים כתוצאה מהמעשה הזה.
אז מה שאני מתחברת לכאן בפרשה הזאת, זה קודם כל בעלותך, זה המעשה הראשון, שאהרון הכהן מעלה את הנרות מול פני המנורה, ומתוך המעשה הזה 7 נרות של המנורה מאירים, ואז יש את מעשה המנורה בהמשך של החיים. אתם מבינות מה אני אומרת? כאילו מה הדבש של המעשה הזה, של ההעלאה הזאת, שבכלל התנועה של העלאה ושל הערה, אוקיי? בעולם. אז אני אדלג על החלק הזה, כאילו יש באמת עניין של וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את הלוויים מתוך בני ישראל וטיהרת אותם, וכה תעשה להם לטהרם, הזה עליהם מי חטאת, והעבירו טהר על כל בשרם, וכיבסו בגדיהם והיטהרו. ולקחו פר בן בקר ומנחתו סלת בלולה בשמן, ופר שני בן בקר תיקח לחטאת. והקרבת את הלוויים לפני אוהל מועד, והקהלת את כל עדת בני ישראל. והקרבת את הלוויים לפני אדוני, וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלוויים, והניף אהרון את הלוויים תנופה לפני אדוני מאת בני ישראל, והיו לעבוד את עבודת אדוני. אז יש כאן איזושהי מציאות מתוך העלאת הנרות הזאת, מתוך ההערה הגדולה שרוצה להביא איזושהי התעלות, אוקיי? אני מדברת על ובעלותך, זאת אומרת, מה קורה כשאנחנו מתעלים. זה המעשה של המנורה, אוקיי? כשמשהו בנו רוצה לעלות הלאה לעבודת השם. אז יש את החלק שבנו שהוא הלוויים שבנו, שבמעשה הזה מבקש כמו להיטהר וגם בהמשך להיבדל, כאילו בהמשך הקדוש ברוך הוא מדבר על זה שהלוויים מובדלים משאר בני ישראל כי הם מופקדים לעבודת השם, לעבודת המקדש. וזה גם בתוכנו, כשיש איזושהי תנועה של העלאה, של התעלות של איזה חלק בנו, ושל אור חדש שנאור בי. מה זה התעלות? זה אומר שאור חדש מבקש להיות נאור בתוכי. משהו שעד היום היה אולי חשוך, אולי בכלל בהסתרה, מבקש לעלות מעלה ולהיות מואר בעולם שלי. אז כשזה קורה, בעצם החלק הלוי בתוכי מתחיל להיות מובדל מכל החלקים שבתוכי, וכמו מונף מעלה. ועל מנת שתהיה הענפה הזאת מעלה לעבודת השם, יש קודם כל את העניין שצריך להיטהר. אנחנו מכירות את התנועה הזאת בתורה, שלפני זה כל מהלך חשוב, לפני שאני מקריבה קורבן, לפני כל דבר, לפני יום הכיפורים, אני צריכה להיטהר, אני צריכה להתנקות. אפשר כל אחת לקחת אל עצמה, כאילו למקום שלה, מה מבקש ממנה איזושהי התעלות מסוימת, להיות חלק שמבקש להיות נאור בתוכה, מואר בתוכה, ומה עליה לעשות על מנת להיטהר למען המעשה הזה. אז להיטהר יכול להיות גם להיבדל, מקום של התבודדות, של רגע להיבדל מהסביבה על מנת לגלות את החלק המובדל שבתוכי, כי כשאני נמצאת כל הזמן עם אנשים, אז בדרך כלל מה שיבוא לידי ביטוי זה החלקים שהם לא מובדלים, זה החלקים שהם כאילו כלל עם ישראל כזה, שמרגישים בנוח, נכון? בדרך כלל החלק שמובדל בתוכי, מובדל גם כאילו מן הסביבה. ועל מנת לגלות את החלק המובדל שבי וכאילו להעיר אותו, להעלות אותו למעלה, אני צריכה קודם להיבדל מהסביבה, ואז להיבדל בתוכי. מבינות מה אני אומרת? אז יש את התנועה הראשונה של להיבדל מהסביבה, וכמו להתחבר פנימה, אפשר גם באמת להיטהר דרך להישטף הרבה במים, דרך להיבדל גם בתזונה, כאילו לשתות המון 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 מים, כזה זה. יש כל מיני תנועות שאנחנו יכולות לעשות. כל אחת ממש היכן שהיא מונחת ומה שמיטיב איתה במקום הזה. באמת הדבר הראשון זה שהאהרון הכהן מעלה את הנרות אל מול פני המנורה,
הדבר הראשון שקורה זה שחלקים בתוכנו מבקשים להיות טהורים ולהיות מונפים מעלה, מתוך היבדלות. עכשיו, לפעמים זה יכול גם לקרות לנו בעל כורחנו, אז זה גם לזכור שכשאנחנו מתחילות להרגיש איזושהי היבדלות מהסביבה, לי יש נגיד לפעמים רגעים כאלה שאני נמצאת בסיטואציה עם חברים, עם חברות, או בסיטואציות שאני כבר מכירה, אבל אני מרגישה זרה לעצמי, כאילו אני מרגישה קצת מוזר, נכון? יש כזה תחושה כזאת של וואי, אני מרגישה רחוקה כזה, ואני מנסה להתחבר, וזה אנשים שאני תמיד קרובה אליהם, כאילו למה אני... אז אולי באמת אהרון הכהן בשמיים העלה את הנרות שלי כאילו מול פני המנורה, ומתחיל איזשהו תהליך של התעלות בתוכי, ויש בקשה עמוקה להיבדלות, כזה לא להתפחד מזה, כאילו הכל טוב, זה ממש טוב, ואפילו גם לבחור בזה, לבחור בהיבדלות הזאת. שנייה. אז זה דבר ראשון. ומשהו מאוד יפה שקורה, והקרבת את הלוויים לפני אוהל מועד, והכחלת את כל עדת בני ישראל, והקרבת את הלוויים לפני אדוני, ושמחו בני ישראל את ידיהם על הלוויים. כאילו ממש, אני מדמיינת מאורע ממש מרגש, שכזה הלוויים מסכימים לקחת את המקום שלהם להתקרב אל הקדוש ברוך הוא ולעבוד את עבודת השם יתברך, ואז כל בני ישראל כמו כזה תומכים בהם. מה זה סומכים את ידיהם? זה גם כאילו כדי לקבל מזה, אבל זה גם כזה, אנחנו הגב שלכם, נכון? זה כזה, אני סומך עליך ואני סומך אותך גם, כזה. וזה גם בתוכנו, שאם פתאום חלק בנו מבקש להיות מובדל, אז איך אני לוקחת חלקים שהם כל כך בשלים בי, כל כך טובים בי, אני מכירה אותם, ואני סומכת אותם אל התהליך הזה שאני עוברת. זה יכול להיות עבודה שאני אוהבת לעבוד, ושאני טובה בה, איך אני לוקחת מן העבודה הזאת, שזה יכול להיות כסף, וזה יכול להיות כל מיני רגעים בתוך העבודה הזאת, וזה יכול להיות גם פידבקים מהאנשים בעבודה הזאת, ואני ממש כאילו בתוכי לוקחת מן הדבר הזה לסמוך את הלוי שבי, שמבקש עכשיו לעלות, כי זו תנועה לא פשוטה לעלות, כי זו תנועה שדורשת הרבה תשומת לב, הרבה אהבה פנימית, ולפעמים באמת, כמו שאמרתי, דברים שהיו עד עכשיו באפלה בתוכי, שזה יכול להיות גם חלקים מאוד כואבים, מאוד קשים, אולי שיש לי עליהם גם דיבורים קשים, מחשבות קשות, מבקשים לעלות, מבקשים להיות, כאילו, להשתף באור הזה של המנורה. צריך להיות שם איזושהי הרבה תמיכה, והידיעה הזאת שבתוכי יש את בני ישראל שסומכים את ידיהם אל המקום הזה, וגם בסביבה שלי יש בני ישראל שסומכים את ידיהם על הדבר הזה. כאילו להסכים כזה, להרגיש את הידיים האלה. זה כאילו זה חלק מהמהלך. זה כאילו גם שמעתי את המושג שנקרא זיכרון מגן. כאילו נגיד חווית חוויה טובה, כאילו דיברת על כוחות שהם כאילו אתה יש גם זיכרונות. נגיד עכשיו יש לי איזה מהלך שאני חושבת לעשות, ועד השבוע פתאום נתקלתי בסיטואציה שהייתה לי לפני 3 שנים, צלחתי אותה ואמרתי, תמשיכי בזיכרון הזה, כאילו שם הצלח, ואז תמשיכי מהזיכרון הזה, וואי, מהמם. וכוח כאילו לעשות את זה עוד פעם. ממש יפה. וואי, איזה כיף. תודה. אז באמת יש עכשיו את העניין של הקורבנות. שאני אדלג על זה. כל מיני נשיאים מביאים את הקורבנות לקראת למהלך הזה. אז אולי זה גם העניין הזה, שכאילו כל חלק בי פתאום מעלה איזשהו קורבן, שזה לא קורבן שכזה להרוג את זה, אלא מקרב, משהו שמקרב אותי, כמו מה שסיפרת. טה-טה-טה-טה-טה-טם. לא, זה היה עמוד אחר, סליחה. ואחרי כן יבואו, הנה, והבדלת את הלוויים מתוך בני ישראל, והיו לי הלוויים. זה ההמשך של הפסוקים. אין את הקורבנות.
ואחרי כן יבואו הלוויים לעבוד את אוהל מועד, ותיארת אותם והנפת אותם תנופה. כי נתונים הם עלי מתוך בני ישראל, תחת פטרת כל רחם בכור, כל מבני ישראל לקחתי אותם לי. כי לי כל בכור בבני ישראל, באדם ובבהמה, ביום החכותי כל בכור בארץ מצרים, הקדשתי אותם לי. ואקח את הלוויים תחת כל בכור בבני ישראל. עכשיו פה יש משהו ממש איזשהו סוד שבעיניי מסתתר. מה זה אומר? כל בכור הוא להשם יתברך. כשמשהו בנו מתחיל להתעלות לעבודת השם, ברור שבאיזשהו שלב העשייה שלנו תהדהד לחיים הגשמיים שלנו, זאת אומרת לימי המעשה שלנו. גם הלוויים, כאילו בסוף, נכון, הרפואה שלהם, כאילו העבודה שלהם עוברת הלאה לכל בני ישראל. אבל באה התורה ואומרת, הבכור לי, לקדוש ברוך הוא, לא לי, לקדוש ברוך הוא, הבכור לקדוש ברוך הוא. ומשום זה גם הלוויים בבחינת הבכורים הם לקדוש ברוך הוא. וזה משהו שבעיניי סופר דופר חשוב כשאנחנו מתחילות להלך בעבודת הלוי שבנו, בעבודת השם אותה תהילה, כן. השייכת אך ורק לנו, שאולי התוצרים הראשונים שיהיו בדבר הזה, שזה הבכור, התוצרים הראשונים בכלל לא יגיעו הלאה לעם. התוצרים הראשונים הם קודש לקדוש ברוך הוא. ולמה זה חשוב לזכור את זה? כי לפעמים אנחנו נמצאות כל כך בתנועה הזאת של להתחיל להעלות חלקים בנו ולראות את הטוב בהם, אנחנו אומרות וואי יש בהם טוב, ובני ישראל סומכים, כאילו חלקים בי סומכים את המקום הזה, ואז אני מתמלאת בכל כך הרבה תעוזה והשראה לפעול עם המקום הזה, ואז פתאום שום אדווה במציאות, אין. כי אני יכולה להגיד לכם שכל השיעורים הראשונים שעשיתי, איזה 4-5 שיעורים ראשונים, אף אחד לא בא. אף אחד, אני מכינה את המרחב, אף אחד לא מגיע. פדיחה של החיים, כאילו באמת. מה זה פדיחה? לא פדיחה בכלל, עצב. זה היה מבאס ברמות, וכאילו זה מאוד ערער לי את העבודה שלי. עמדתי מול הקדוש ברוך הוא ואמרתי, אז למה? אז למה בכלל? אולי זה לא שלי בכלל. אולי זה לא מה שאני אמורה לעשות. כאילו מה... אם זה מה שהייתי אמורה לעשות, אז היית מביא לי תלמידים, כי אתה מביא את האנשים, נכון? וזה היה לי ממש כאילו קשה. וזה משהו שאני פוגשת בהרבה דברים שהם באמת הלוי שבי, הם באמת עבודת השם ששייכת אליי, אבל בהתחלה זה דברים שקורים רק ביני לבין הקדוש ברוך הוא, זה לא מגיע לאף בן אדם בעולם המעשה. אין, זה לא מגיע. ממש, ומה שלמדתי אז, שזה באמת, אני עוד לא יודעת מה העניין בזה, אבל יש בזה עניין. אני חושבת שזה, זה כמו רעיון כאילו, שזה לא כאילו אותה שתעשה לנו בום אסטינו. הוא ברח עם מלא זמן, וגם אני חושבת שהרצון, הנה, יש לנו איזה רצון לקבל עידוד מהמציאות. נכון. זה מבורכת, ממש. אבל אני חושבת שיש משהו שכאילו אני רוצה לעשות משהו, אז או שאני כאילו לא רואה עידוד, או שפה אני מקבלת הפוך, ואז שרוצה, עולה לי הדיבור של הבן, שאומר שזה חיזוק הרצון. וואי, יפה. אם אני כאילו אומרת, וואי, אני רוצה עכשיו כאילו לעשות משהו, כאילו, פרודקטיבי, איך אומרים, זה כאילו לקבל את זה, ואז אני לא מקבלת, אז זה חוזר אליי, כאילו, נכון, נכון. אז רגע, אז איפה הרצון? נכון, נכון. גם איפה הרצון, וגם עולה לי עכשיו המקום הזה של והקדשת, כי, רגע, אני אגיד את המילים בדיוק. הקדשתי אותם לי. יש גם משהו בזה שהעבודה מוקדשת לקדוש ברוך הוא, שהיא באמת עבודת השם באמת. לפעמים ההדהוד יכול גם לשנות את העבודה שלנו. כי אנחנו מקבלות הדהוד טוב מהסביבה, אנחנו אומרות, אז יופי, זו העבודה שלי, ואז פתאום ההדהוד לא כזה טוב, אז מה, אז העבודה שעשיתי לא טובה, כאילו אני לא יכולה גם להיות נתונה, רק כאילו לשפוט את עצמי אם אני טובה או לא טובה לפי ההדהוד של הסביבה. כן. או לדייק את זה, או לדייק את זה. או גם לדייק, כן, גם לדייק לעידוד, אבל גם, כאילו אני מרגישה שבחוויה שלי זה היה, שזה בעיקר היה לשמור נאמנות, ממש, לשמור נאמנות. כאילו משתלשל משהו, משתך משהו, ובמציאות הוא כאילו מתקבל ההפך בהתחלה. כן,
כאילו זה ירד אלייך, אבל זה עוד לא ירד לעולם הזה. נכון, יש איזה מין פער כזה, ולוקח זמן עד שזה גם יצא לעולם הזה. נכון, כאילו, שזה כמו שאומרים שזה לא אותו דבר לראות את הדרך או ללכת בה. ממש ככה, נכון, יפה. מי אומר את זה? יש מישהו סתם מסוים זה או משפט. משפט? וואי, אבל מה- גם זה הזכיר לי עוד משהו שאמרתי שהרב בזנסון אמר לי פעם, קשה זה לא סימן. נכון, יפה. וואי, איזה כיף. כן. אוקיי, כאילו ירד עליי משהו, אבל הוא עוד לא ממש יורד לעולם. כאן זה כבר לוקח יותר זמן. נכון. כן, ויש פה משהו שאומר, זה טוב, כי הבכורים הם לי, זאת אומרת, וגם הביקורים. וואי, איזה הר- ה- הקשר יפה. ממש. התוצרים הראשונים הם בכלל לא לעולם. להסכים להביא תוצרים, קודם כל הקדוש ברוך הוא, זה מטורף, זה ממש מרגש. את כותבת שיר, את שרה אותו להשם יתברך. את עושה שיעור, את כאילו נגיד מקבלת תורה, תמסרי אותה להשם יתברך. ממש, כאילו להגיד לו אותה. זה ממש יפה, זה כמו להגיד לאיש שלך. כאילו קודם כל תהיי מולי, אחרי זה... כן, וזה גם יפה, כאילו יש פה משהו, נגיד שאני חושבת על זה, נגיד יש לי דבר תורה ואני אומרת אותו לקדוש ברוך הוא, למרות שהדבר תורה הוא מת הקדוש ברוך הוא, יש פה משהו ממש מתוק של, לא יודעת, להרגיש כזה, כמו ילדה שיש לה ריקוד לבית ספר כזה, והיא קודם מראה את זה להורים שלה, אתם מבינות מה אני אומרת? שכזה היא מתגאה בתוצר שיש לה מול מי שהיא קיבלה אותו, כזה. זה ממש מתוק. זה כמו לקבל גם עיניים טובות גם תמימות וגם לקבל עיניים טובות על הדבר הזה, מזה שזה בא ממנו בכלל. מהאדם שזה בא ממנו, זה... וואי, זה מרגיש אותי ממש עכשיו לחשוב על זה. באמת, כן. כאילו יש לך ריקוד, תרקדי אותו להשם יתברך. יש לך דבר תורה, תגידי אותו לא. וואי, אני אנסה את זה באמת. זה חזק. תארו לכם אתם עומדות מול השמיים, מול השם יתברך, ואתן מעבירות לשיעור. ממש, ממש. תשמע איזה חידוש. זה להיות בקשר וגם כאילו לחבר את זה שאני זוכרת, כמו שאומרים, וידעת כי השם מבקש לו זה מפוקח לעשות חי. נכון. כאילו מה שאת אומרת זה לעשות את זה באקטיביות. נכון. וואי, איזה כיף. מדייק את המילים שלי. כן, נכון. יש, יאללה, נמשיך. כי יש גם קשיים במציאות הזאת של הביקורים. צריך להיות מוכנים אליהם. אז טה-טה-טה-טה. רגע. ואתנה את הלוויים נתונים לאהרון ולבניו מתוך בני ישראל לעבוד את עבודת בני ישראל באוהל מועד ולכפר על בני ישראל, ולא יהיה בבני ישראל נגף בגשת בני ישראל אל הקודש. אוקיי? זאת אומרת, עכשיו יש את העניין הזה של האור שחוזר, של הסומכים, שבני ישראל סומכים אל הלוויים, נכון? את ידיהם. אז כאילו הם סומכים, ואז האור שהלוויים מקבלים מתוך הנקודה הזאת, ממש כמו צינורות כזה, מתרחב דרך הידיים לכל בני ישראל, ובני ישראל עצמם מתקדשים ומתכפרים, כזה, יש כפרה מאוד גדולה מן האור הזה, למה? כי לא כאילו על לא עוול לא בלי שום עבודה. העבודה של בני ישראל היא עבודה מאוד גדולה, הם סמכו את הלוויים, הם סמכו את ילדיהם על הלוויים, כאילו כשעולה לי בתוך הלב שלי כזה, כשאף אחד לא סמך עליהם, לא יודעת, כזה, מבינות מה אני אומרת? וצריך לזכור שכשאנחנו סומכות על עצמנו בתהליך הזה, החלקים שסומכים על עצמנו בתוכי, לא יודעת, החלקים שסומכים את ידיהם על התהליך שלי, הם עושים עבודה מאוד גדולה, כאילו לא רק עבודת הלוויים היא חשובה, גם עבודת בני ישראל, בעצם הנחת הידיים היא עבודה מאוד חזקה, שבסוף גם שווה להם, כאילו שווה להם בכפרה על כל החטאים שלהם. וזה לא שבני ישראל מכפרים על החטאים, הלוויים מכפרים על החטאים של בני ישראל, כאילו מבלי שהם עשו כלום. אלא זה שהם סומכים עליהם זו עבודה גדולה. וזה גם כאילו לזכור את זה, כי לפעמים גם יש תחושה כזאת של חלקים בתוכי כאילו מתברכים סתם, או אני מקבלת משהו מהמציאות, אני מקבלת תמיכה מהמציאות סתם.
ולדעת שזה לא סתם, זה ישתלם לכל החלקים. אתם מבינות מה אני אומרת? וזה לפעמים גם לדעת לקבל, גם לקבל מחמאה, כן, בטח. גם לקבל מחמאה. אם אתה כאילו מגבה, אם אתה סומך על זה? אם אתה נותן למחמאה, כאילו לסמוך את ידיה עליך. אתם מבינה מה אני אומרת? כן. כן, בעצם הקבלה היא גם תהיה אחר כך נתינה, כי כל מקום שאני אעבור בתוכי מול המחמאה הזאת, שהיא תעזור לי לאהוב את עצמי יותר, להתקדש יותר, לעשות את עבודתי נאמנה יותר, כי יש פה, שוב, לכל עבודה יש לה אדוות, זה מעשה המנורה. אז... כן. יש לה אדוות במציאות, ולכן כל דבר שאני אעשה בזכות המחמאה הזאת, בסוף גם יהיה ברכה לזה שהחמיא לי, וזה שאני מקבלת ממנו את זה, זו נתינה עצומה. זה ממש חשוב, וגם לא רק מחמאה, גם לקבל עזרה, לקבל תמיכה, מה זה לסמוך? תחשבו, כאילו זה גם לקבל את הידיים להישען עליהן לפעמים, ולדעת שזה שאני נשענת ברמות כאילו גדולות יותר, רחבות יותר, זו נתינה עצומה לעולם. נתינה עצומה לעולם. זה חשוב לזכור את זה. שכאילו אנחנו רגילים במציאות הזאת להסתכל על נתינה או קבלה, כי כזה או. נכון? או שאני נותנת או שאני מקבלת. וכשאני מקבלת אני לא נותנת, וכשאני נותנת אני לא מקבלת. ממש לא, זה כל הזמן שעלוב אחד בשני. כשאני נותנת למישהו, אני מקבלת מהשמחה שלו, אני מקבלת מהאור שלו, אני מקבלת מהאהבה שלו, אני מקבלת מההדהוד שלו בעולם. כי הצינור פתוח, יש דרימה של נתינה וקבלה, וזה מה שהבורא העולם רוצה, שנהיה צינורות פתוחים, ממש ככה. נכון, ברוך השם, נכון. וואי, זה ארוך, אנחנו אולי לא נספיק את הכל, לא נורא. ויעש משה ואהרון וכל עדת בני ישראל הלוויים, ככל אשר ציווה אדוני את משה ללוויים, כן עשו להם בני ישראל. ויתחטאו הלוויים ויחפשו בגדיהם, וינף אהרון אותם תנופה לפני אדוני, ויכפר עליהם אהרון לטהרם. ואחרי כן באו הלוויים לעבוד את עבודתם באוהל מועד לפני אהרון ולפני בניו, כאשר ציווה אדוני את משה על הלוויים, כן עשו. וידבר אדוני אל משה לאמור, זאת אשר ללוויים בין 5 ו-20 שנה ומעלה יבוא לצוות צבא בעבודת אוהל מועד. אני אדלג, פשוט זה ממש יפה, זה שזה ממש צבא. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים בחודש הראשון לאמור. ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו. ב14 יום בחודש הזה בין הארבעים תעשו אותו במועדו ככל חוקותיו וככל משפטיו תעשו אותו. וידבר משה לבני ישראל לעשות הפסח. ויעשו את הפסח בראשון ב14 יום לחודש בין הארבעים במדבר סיני. ככל אשר ציווה אדוני את משה כן עשו בני ישראל. והיו אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם ולא יכלו לעשות הפסח ביום ההוא. ויקרבו לפני משה ולפני אהרון ביום ההוא. ויאמרו האנשים, ההם אליו אנחנו טמאים לנפש אדם, למה נגרע לבלתי הקריב את קורבן אדוני במועדו בתוך בני ישראל? אוקיי, יש פה משהו ממש מעניין. על פניו מה הקשר? נכון, דיברנו על זה שיש התעלות, דיברנו על זה שיש נרות שמאירים בנו חלקים, דיברנו על זה שהלוויים מתקדשים ומתבדלים לעשות את עבודת השם יתברך, ושהתוצרים הראשונים הם תמיד כאילו לקדוש ברוך הוא. מה הקשר עכשיו פסח? ומה הקשר בכלל? זה שיש אנשים, זה מקרה חדש, זה שיש אנשים שלא יכלו לעשות קורבן הפסח כי הם היו טמאים לנפש אדם, והם באים למשה ואומרים לו, בא לנו גם לעשות את... טמא לנפש, ממה שאמרו לי, זה אומר שהם אולי היו בקרבת מת, טמא למת. אבל אני לוקחת את זה למקום עמוק יותר, על הקשר ביניהם, כהרגל והקודש, כאילו יש פה, הרי יש קשר, כן? זה בא, מה זה סמוך? סומכים את ידיהם עליהם, כאילו זה שייך לזה.
מה קורה כשהם טמאים לנפש? פתאום הם לא יכולים לגשת, תראו, הם אומרים משפט מאוד מאוד יפה. למה נגרע לבלתי הקריב את קורבן אדוני במועדו בתוך בני ישראל? מה זה אומר שאני לא בתוך בני ישראל? שאני מחוץ. ומה זה אומר שאני יוצאת החוצה? שמה? איזה תנועה יש? התבדלות. יש הבדלה. זאת אומרת, יש פה משהו שנראה לנו הפוך מהמקום הזה של אני מתחיל לעשות את עבודת הקודש, כי זה טומאה, אבל יש פה משהו דומה בתנועה של התבדלות. אמרנו בהתחלה שלפעמים ההתבדלות נכפית עלינו. כן, היא טובה, והיא נכפית עלינו, היא באה כאילו מלמעלה. מה זה טמא לנפש? כאילו, מה ששמעתי בשיעור של הרב אמנון, זה אומר, כאילו אם בן אדם מת, זה אומר שכאילו לא יכולת להימנע מזה. זה משהו שהשם גרם לו. זאת אומרת שההתבדלות הזאת נכפתה עליי. זה שאני לא יכול לעבוד את עבודת השם עכשיו, זה בעל כורחי. וזה מרתק. זה לא תלוי במעשים שלך. זה לא כאילו עשית עבירה, בדיוק. אתה יכול להיות הכי צדיק בעולם ולהיות טמא, והאדם הכי רשע יהיה טהור. בדיוק, בדיוק. כמו נידה, ממש ככה. זה אותו דבר, זה גם כאילו טומאת מת. נכון, נכון. וזה יפה, כאילו יש פה, אני מרגישה שזה קצת מחבר אותנו ללפעמים כשאהרון הכהן מעלה את הנרות מול המנורה, אמרנו שגם יכולים לצוף דברים עמוקים מתוך הנפש. עמוקים, כלומר גם לפעמים נראים לנו טמאים, או אולי גם ממש טמאים, ומבקשים התחדשות, מבקשים התנקות, מבקשים שחרור. עכשיו, עצם תנועת השחרור, עצם תנועת ההתנקות, היא תנועה של טהרה. זאת אומרת, יש בי טומאה, נגיד נידה, יש בי טומאה, אבל אני בתנועה של טהרה. אתם מבינות מה אני אומרת? כי הגוף שלי מתאהר מכל מה שכבר לא שייך אליו, מכל מה שכבר לא שייך לעבודת השם. אין פה חיים סלמת, נכון? וזה, אני מרגישה שזה יפה איך שהתורה משלבת לנו את זה בדרכה המיוחדת. כמובן שלא כל טומאה אנחנו משלבים טהרה, כאילו חשוב לעשות שם הבדלה חשובה, ולכן יש גם את ההתבדלות, כי זה לא שאני אראה את טומאת המת ואני אגיד, טוב, אז בגלל שזו תנועה של טהרה, לא צריך הבדלה. לא, עדיין צריך הבדלה, עדיין צריך התבדלות. את הלשון הרע שהיו מבדילים אותו מהמחנה. נכון, נכון. וגם זה מעניין, כאילו זה גם תנועה של טהרה, להיטהר מלשון הרע, ממש. אז יש כאן משהו מאוד יפה, כן, שדווקא בני ישראל, שלא יכלו להקריב קורבן בתוך בני ישראל בפסח, בכלל במהלך כזה של התעלות. הם בתוך מהלך של התעלות, הם אפילו לא יכולים לגשת לעבודת השם. מטורף. זה מטורף. למרות שמצוות שמה שאנחנו זה אחרי עבודת השם. נכון. כי מי זה האנשים האלה? זה אנשים שלקחו את הארון של יוסף. נכון. של אמת. נכון, נכון. ממש. זה כאילו זווית הפוכה. וזה כל היופי. התורה באה ומשלבת לנו את זה שלפעמים החיבור שלי לטומאה, וזה שאני פוגשת רגע את המקומות האלה ואני נבדלת מן העם ואני צריכה להתרחק, זו בעצם תנועה של התקדשות והתאהרות והתעלות של ממש אל עבר עבודת הלוי שבי. אנחנו כל הזמן חוזרות כאילו לעבודת הלוי, זאת אומרת, לחלק הכי קרוב לעבודת השם, כאילו, כולם קרובים לעבודת השם, אבל כאילו החלק שעושה את עבודת השם בתוכי. כאילו ממש החלק שעושה את עבודת השם. נכון, כאילו, שנגיד עולה איזה מידע חדש בנפש, ואז הוא חזק, ואז הוא עלה. כאילו, ואז אני אומרת, תשמעתי שעולה מידע כאילו קשה, אתה אומר, מה קרה, כאילו... עשיתי טעות! ממש. וכאילו, שוב, לזכור כאילו שזה חלק מההתעלות. ממש. ממש, שבשמיים, אהרון הכהן, כאילו, אני ממש מדמיינת, כאילו כזה. טוב, אורטל תהילה, יאללה, בוא נעלה את הנרות מול המנורה של אורטל תהילה, וכאילו בעולם המעשה, כאילו, כזה, זוועות עולם, ממש, זה יפה, וואי, תודה, יש מנורה אי שם שלי שנאורה עכשיו בכלל, כאילו, וזו המנורה שלי. כאילו, נכון דיברת על זה שעושה את הנרות, כן. יאיר לפני המנורה, כאילו, אני סתם מנסה אותי, אני סתם שופט לעצמי סיפור, אבל כאילו יש איזה עידוד, נכון? כן, יש לזה עידוד, זה כל מה שאנחנו מדברות עליו עכשיו,
זה ההדהוד של זה. וזה מעשה המנורה. כל מה שבהמשך בעיניי זה מעשה המנורה. זה מעניין, זה מעשה המנורה, זה המנורה בעולם המעשה. כן, ברוך השם. אז כן. רגע, ויאמר אליהם משה, עמדו וישמע מה יצווה אדוני לכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, איש איש כי יהיה טמא לנפש, או בדרך רחוקה לכם, או לדורותיכם, שזה גם יש כזה. ועשה פסח לאדוני. בחודש השני ב14 יום בין 40 יעשו אותו על מצות ומרורים יחולהו. לא ישורו נה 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 נה. אז באמת יש גם את המקום הזה של, גם אם אני בדרך ארוכה, דרך רחוקה, זאת אומרת שאני עוברת תהליך ארוך של התנקות והתאהרות, גם לא לחשוב שאני טועה בזה שזה לוקח לי יותר זמן, פשוט אומר שיש לי עכשיו דרך ארוכה לעשות, ויגיע הרגע שבו אני כן אוכל לסבוח בפסח. עכשיו לא שוכח אותי, כאילו זה בסדר. ובהמשך הוא גם אומר שזה רק האנשים האלה, אם היה בן אדם שהיה טהור, לא היה טמא לנפש ולא היה בדרך רחוקה, ובכל זאת לא עשה קורבן פסח, בעיה שלו, כאילו זה, ולא רק בעיה שלו, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, כאילו, וגם, כן, זה חזק. עכשיו זה, כאילו בתורה זה כזה, זהו, נגמר השיר, אבל אני חושבת שבמציאות יש את זה לפעמים שכזה, אני יכולה כבר להקדיש את זה להשם ואני לא עושה את זה, אז פשוט, זהו, פספסתי את המועד הזה, כאילו ממש נחרט המקום הזה בתוכי לעכשיו, הוא יעלה בסיבוב אחר מתישהו, ואולי עם איזשהו רגע קשה יותר, ולא צריך לשפוט אותי לחומרה, כאילו זה קורה, כי בסוף תמיד יש תשובה, ברוך השם, אבל עכשיו זה כאילו, המהלך הזה נחרט, זה גם זה חזק, עניין. אתה יכול לקחת את זה כדיבור של יהודים, כאילו, ואני חושבת שכאילו, שזה מין מקום שהפוך, כאילו, קראתי את האנוקה שהוא אמר השבת, שאדם צריך להתפלל, כאילו כל יום זה התפילה האחרונה בחייו. וואו. כאילו אני שומעת ככה, זה נקרא לי קדים, וכאילו אומרת, לא וואלה, כאילו תביני שכל זמן, כאילו, העירות שלך היא חשובה, כאילו, הלזהות, כאילו, וואי, עכשיו יש לך הזדמנות פה, כאילו, להפיח. נכון. נכון. אז לא. כאילו, מה זה סיפת, אז זה הולך ממך. נכון, זה הולך. וזה לא לשלילה, זה כאילו להגיד לך, וואי, תהיה רע, כאילו, יש לנו נוכחות שלך, כאילו... נכון, גם תהיה רע, וגם אני חושבת, כאילו, הרבה פעמים אחרי שאנחנו חוות את הקרת הזה, אז אחר כך, ממש אני מרגישה שנרשם בי זיכרון הרבה יותר אמיץ, הרבה יותר מעז לעשות את זה בפעם הבאה. ממש, כי אני יודעת את המחיר. וזה כאילו, זה כן גבורה של השם, אבל זה מיטיב איתי. וזה כאילו, לכן אני לא אומרת, לא עכשיו הלקאה עצמית, וזה כן חרטה, כן, כאילו יכול להיות תסכול, כי התסכול והחרטה מניבים בי באיזשהו שלב את המקום הזה של, וואי, פעם הבאה שזה בא, אני לא מוותרת על זה, לא משנה איזה קשה זה יהיה, אני לא מוותרת על המקום הזה. אבל... נכון, וגם באהבה, כאילו אפשר גם להתחרט ולהיות בתסכול באהבה. אני אומרת, זה מתחבר לי למקום שאמרת על הלסמוך, שכאילו זה המקום של להאמין בעצמך ולהגיד כאילו, השם נתן לך הזדמנות, יש לך משמעות. כאילו, אל תשב בצד ותגיד, לא, אני לא זה, כאילו, כי אתה מפספס. נכון, נכון, ממש. כאילו, כמו שהשם בורא את העולם ואומר, זה טוב, כאילו. נכון, וואי, נכון, ברוך השם. זה גם כוח להסכים להיות פה במציאות. כן. אז אני ממשיכה. יש כאן, אני חושבת, העניין הזה של עמוד הענן, לא עמוד הענן, של הענן שמכסה את המשכן, ושוב את המקום הזה שכשהענן מכסה את המשכן לא מתקדמים. נכון? העם חונה, וכשהענן עולה, אז אפשר להמשיך במסע, וזה גם כאילו שייך לחלקים האלה מן הסתם, כי יש רגעים גדולים של ענן. ומה שיפה זה שהוא אומר כאן, או ימים או חודש או יומיים או חודש או ימים בהאריך הענן על המשכן לשכון עליו יחנו בני ישראל ולא ייסעו ובעלותו ייסעו על פי אדוני יחנו ועל פי אדוני ייסעו
את משמרת אדוני שמרו על פי אדוני ביד משה. שזה יפה, זה כאילו מזכיר לנו שכאילו גם אם זה לוקח חודש, החוסר התקדמות הזאת, זה שאת חונה בתוך המקום הזה, את נשארת שם חודש.